מאוד מתרגשת. אבל זה עובר ככה לאט לאט, מקווה אחרי החופה להיכנס ולשמוח במלוא המרץ איתם. שבחרת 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 שבח
כן, אני תמיד חושב על הרגע שהיא תתקדם אליי כשאני אהיה כבר מתחת לחופה. אבל קודם, שאני אראה אותה בפעם הראשונה, אחרי ששבוע לא התראינו ולא דיברנו, אז זה יהיה מאוד מרגש לראות אותה כקלה בפעם הראשונה. אבל הרגע שאני תמיד חושב, אז הרגע שהיא תצעד אליי כשאני אהיה מתחת לחופה. Dear guests, I want to thank you for coming and participating in our happiness, the wedding ceremony of Ariela and Maor. בשעה שאדם משתף את הקדוש ברוך הוא בשמחתו, בא הקדוש ברוך הוא לגן עדן ולוקח משם את אביו ואימו שהם שותפים עמו ומביאם עמו לאותה שמחה, ובני האדם אינם יודעים מזה. עמנו בשמחתנו נמצאים איתנו היום צווי החתן, רבי ניסים ומסעודה אזולאי זכרונה לברכה, וסבתא שרה קרבני זכרונה לברכה. צווי הכלה, רבי חיים פרטר ורבי עקיבא זינגר זכרונה לברכה. ברכה שלישית, יוצר האדם, מכובד אחי היקר, אח הקלה, נתנאל פרטר. אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. אמן. אשר יוצר סודום בצלמוי, בצלם דמוס תבניסוי, וסקילוי ממנו בניין הדייד. ברוך אתו אדוינוי, יויצר אודום. אומר. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבונה. שמח לך יצירך בגן העדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו אשר ברא סעשו
ששון ושמחה, חתן וחלה, גילו הרינה, ניצוע וחדבה, אהבה ואחווה, ושלום ובריאות. מהרדנו אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. תן לאשתך לשתות, היא כבר אשתך, ממש כערב עין. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך, ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה, ותקנם בעצה טובה מלפניך. חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו, והנחילם אלוהינו ישועה ועטר את ניצחון תיאטרם, ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. ואת אחינו כל בית ישראל פקודנה בכל ארצות בזוריהם, ותוליכם מהרה קוממיות לציון עיריך ולירושלים משכן שמך, ככתוב בתורת משה עבדך, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם ייקחך, והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר עבדו וירשו אבותיך, וירשת ויטיבך וירבך מאבותיך, ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך ולשמור את כל דברי תורתך, ושלח לנו מהרה בן דוד משיח צדקך לפדות מחכי קץ ישועתך. הופע באדר גאון וזכה על כל יושבי תבל ארצך, ויאמר כל אשר נשמה באפו, אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה, אמן סלע. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את כל החיילים החטופים והשבויים בידי אויבינו, וביניהם גלעד בן אביו השליט. הקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וימלא רחמים עליהם להחלימם ולרפותם, להחזיקם ולהחיותם, ויוציאם במהרה לחירות עולם וחזרה לחיק משפחותיהם. יזכו לאורך ימים ושנות חיים ברוב עוד ושלום, ובזכות אבות תושיע בנים ויקוים בהם הפסוק, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, השת בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. אתה נכבד, הנה אני שם לך במקום באר. זה מאוד בעצם, אם בכחף ירושלים,
אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. ובק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. ועכשיו מורה ראשי, כולנו נשתתף. ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני, עונך חיקי, אם לא אזכרכי. אם לא אעלה, אם לא אעלה את ירושלים. זהו מוריי ורבותיי, שבאה מעומק הלב, היא גם שבעה, היא גם תפילה לבורא עולם, וברגע זה מתעוררת השכינה בשבועת השם לציון, כהרף עין תתקיים, ויקוים בנו מאמר הכתוב, לסום לעברי ציון פאר תחת אפר, סיסו איתם הסוס, כל המתאבלים עליה, שבור את הכוס, ברוך. Yeah.